500 סטודנטים לפיזיותרפיה בכל הארץ, ביניהם גם סטודנטים מהפקולטה באוניברסיטת בן גוריון הפגינו היום בירושלים למען עתיד המקצוע, כשהם דורשים נחרצות ממשרד החינוך להקפיא כל תוכנית להרחבת הפקולטות. הכתבה של ריקי קרמי. הבוקר יצאו הסטודנטים לפיזיותרפיה מאוניברסיטת בן גוריון להפגין ממשרד החינוך בירושלים, כדי שלא יצאו בסוף הלימודים עם תואר באבטלה. אנחנו יוצאים בעצם היום למאבק שהוא מאבק אולי אחד החשובים לפחות בעינינו. אנחנו יוצאים להציל את עתיד הפיזיותרפיה בארץ. בשנת 2008 קיבלה המועצה להשכלה גבוהה את מסקנות הוועדה להערכת לימודי הפיזיותרפיה בישראל, שלא לאפשר גידול במספר הסטודנטים באף אחת מהתוכניות הקיימות. אבל בפועל המצב שונה. למעשה בשנים האחרונות המל"ג באופן מנוגד להמלצותיו ולוועדות המקצועות שהיו, פותח עוד ועוד מקומות חדשים לתוכניות חדשות ללימודי פיזיותרפיה, מה שמוביל לפגיעה בהכשרות המעשיות של הסטודנטים ולמעשה לפגיעה אנושה באיכות המקצוע. אנשים בכל הארץ מחפשים עבודה. גם בפריפריה אין מקומות עבודה. השוק פשוט רווי ומוצף פיזיותרפיסטים. גם מוסה פיזיותרפיסט מוסמך הצטרף היום למחאת הסטודנטים. אני כבר שנה לא מצא עבודה. מוסה מבין שאם לא יקפיאו את התוכניות להרחבת מספר הסטודנטים, הוא יישאר רק עם החלום. אני לא נגד מי שירצה ללמוד וליישם ולהגשים את החלומות שלו, אבל במצב כזה שאני כבר עברתי את הבחינה ולא מוצא עבודה, אז מה עם הדורות האחרים שיבואו אחריי? בסוף השנה הנוכחית אנחנו צריכים לצאת להתנסויות קליניות, כל הכיתה שלי יוצאת ואני עצמי לא יוצא כי אין מקום. יותר סטודנטים על אותה כמות מדריכים קליניים, פחות שעות בהתנסות, תוביל לפגיעה משמעותית בהכשרתם. בכל מוסד אקדמי יש אינטרס שהוא יגדל כמה שיותר, זה עוד כסף, זה עוד יוקרה. אנחנו מוכנים לשוק פתוח, אנחנו מוכנים לכלכלה חופשית, אך לא בדמות פגיעה בנו הסטודנטים בהתנסויות הקליניות. הכסף והיוקרה יפגעו אנושות בפיזיותרפיסטים לעתיד, אבל מי שיפגע הכי הרבה הם בסופו של דבר אנחנו המטופלים. אנחנו לא מתלוננים פה על תנאי העסקה, אנחנו באמת באמת דואגים לעוד נדבך ברפואה הציבורית שיכול להיות בו פגיעה.